תודה. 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 אז שלום לכולכם. היי. אנחנו פתחנו ערוץ יוטיוב חדש בשם טופים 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 סטארטיוב 200. לייקים ותגובות למטה, ואם יש לכם משהו רע או פוגע להגיד, אז תחשבו לפני שאתם כותבים אותו. כן, אל תגידו, אנחנו ממש משקיעות בזה. אוקיי, אז תקשיבו, אנחנו נעלה סרטון בערך כל יום חמישי, שבת, שישי. בערך כל שבוע יש סרטון 1, 2, ובמקרים חריגים לא יהיה בכלל. אנחנו גם בבית ספר ויש לנו הרבה שיעורי בית, אוקיי? אז אנחנו רוצות להציג בפניכם את מה שאנחנו הולכות לעשות בתוכנית. אז פתיח ומתחילים. אוקיי, אז שלום שוב לכולם, ואנחנו שמחים שחזרתם. היום זה היה פרק ראשון, כלומר פרק היכרות. אם תירשמו לערוץ שלנו, כל יום שיעלה פרק, שעה בערך לפני שעה וחצי אתם תקבלו הצצה. בנוסף, יש לנו גם עמוד אינסטגרם שקוראים לו סטארטיוב 200. סטארטיוב רווח 200. טוב, ביי לבינתיים. ביי, מקוות שנהנתם ותזכרו שבכל פרק יהיה יותר מעניין, אבל פשוט היום זה היה פרק היכרות, אז היינו צריכות לשים דברים פחות מעניינים. אז ביי.